ישיבה מכונסת מול מחשב, לחץ, מתח להספיק את כל המשימות היומיומיות, נותנים הרבה פעמים איתותים בגוף. ואצל הרבה מאיתנו באזורי הצוואר, שרירי הטרפזיוס, הכתפיים, השכמות. בואו קחו את יד ימין רגע ותנסו לעשות את הצד השמאלי. נו, כואב? לא נעים לגעת שם? לא נורא. היום אנחנו נראה איך אפשר לשחרר מקומות אלה דרך כפות הרגליים. אז לעבודה. האצבעות משקפות את איברי הראש והצוואר. הכריות משקפות את אזור בית החזה. החיבור בין האצבעות לכרית זה אזור הטרפזיוס. פה יש לנו את הכתפיים, וגב כף הרגל משקף את הגב העליון. בואו נתחיל בהנעת האצבעות, ואני אדגים על רגל אחת. אתם כמובן בבית עובדים על שתי כפות הרגליים. הנעת האצבעות בצורה הזאת משחררת את העומס על הצוואר, על הראש, העיניים והאוזניים. אפשר בתנועות סיבוביות. הנעת הכריות משחררת את בית החזה. אנחנו מסובבים מצד לצד. ואפשר להניע בצורה של גל. אנחנו נפרוט על הגידים בין האצבעות בצורה הזאת. הפעולה הזאת משחררת את שרירי הגב העליון. לחיצה ועיסוי, אפשר גם בתנועות סיבוביות. על האזור בין הכרית לאצבעות ישחרר את שרירי הטרפזיוס. ונסיים בעיסוי נקודת הכתפיים. ממליצה לכם לטפל בעצמכם כמה דקות לפני השינה, לאחר מקלחת חמה. התוצאה, ראש נקי, שרירים משוחררים ושינה טובה יותר.